ברוכים הבאים לגן לאומי עמק צורים. כל הדבר הזה שירדתם אליו אלינו כאן זה גן לאומי עמק צורים, גן מוכרז כבר המון המון שנים, שבעשר שנים האחרונות הגן הלאומי מארח אותנו את החוויה הארכיאולוגית. החוויה הארכיאולוגית סינון עפר מהר הבית. זה מה שאנחנו עושים כאן. הבנתי שיוסף נותן לכם קצת רקע קצת על איך הגיע לכאן השפוכת, ואני אתמקד איתכם קצת במה אנחנו מוצאים כאן. באמת, השפוכת שהגיעה לכאן הגיעה מהר הבית. כל השפוכת שנמצאת כאן הגיעה מהר הבית. זו תמונה של הר הבית. הוא אורוות שלמה. אורוות שלמה, במקום הזה, כשלוש קומות מתחת, חפרו שם מסגד אל מרואן. ורצו לפתוח פה איזה דלת ביטחון. אני ככה מקצר לכם את התהליכים. פתחו, לא ממש היה אישור לחפירה הזאת, ואת כל האפר שמצאו זרקו בנחל קדרון. ככה זה החפירה נעשתה, לא חפירה ארכיאולוגית. ככה זה נראה בחוץ, ככה זה נראה בפנים. את כל האפר הם זרקו לנחל קדרון. והאפר הזה הגיע מהר הבית. הר הבית, היסטוריה מאוד ארוכה. כשבאים לפה החבר'ה, אני אומר להם, קודם כל, כמו שאתם רואים, מה מסתתר מאחורי הכותל? זה הסוד שלנו. נראה כמו כותל, אבנים אמיתיות יחסית, מדגם מאוד מאוד מייצג של הכותל, ויש לנו המון תשובות, מה מסתתר מאחורי הכותל. אנחנו תמיד מגיעים לירושלים, מרכז העולם, הר הבית, בית המקדש, ואני אוהב תמיד להתחיל 4,000 שנה אחורה, ואני אומר להם, זה ההיסטוריה שלנו, כל מה שזרקו כאן. לפני 4,000 שנה, קול קורא, קרא, אברהם, קח לך את בנך יחידך אשר אהבת את יצחק אל הר אשר עריך, הר המוריה. זה הר המוריה, לפני 4,000 שנה. 1,000 שנים אחר כך, בא דוד המלך, רצה להקים בית מקדש, לא ממש הקים, וגם פה יש שאלות, למה לא דוד? אז מי הקים? ולמה שלמה? כן ולא דוד? דוד ידע והמגדלות בדם, הקימו את בית המקדש הראשון. למה היה חשוב בכלל בית מקדש? למה היה צריך בית מקדש? גם לפה אנחנו נכנסים, חרב הבית, בית מקדש שני, כ-70-80 שנה אחר כך, בין בית מקדש ראשון לבית שני, פורים, שושן פורים, כל מי שמכיר את הסיפור התרחש בדיוק שמה. מי בנה את בית שני? אורדוס. מי אלה? אורדוס הרחיב, נכון? רבי נחמיה, שבי ציון בעצם חזרו עניים ומרודים, איך הם יקומו בית כזה מפואר? אז נכון, כמו שהילד כאן אמר, אורדוס, איזה מגלומן אדומי, שאולי אפילו יהודי, בא ובעצם בנה את הדבר הגדול הזה. רואים, זה כבר לא הר, הוא בעצם עשה קשתות קשתות כדי ליישר לנו את ההר ולהפוך את זה ל-250 אלף מבקרים היו עולים בשלושת הרגלים פה. חבר'ה, 250 אלף על הרחבה של בית המקדש, וכל הדבר הזה הגיע לכאן. מעולם לא נעשתה חפירה ארכיאולוגית בהר הבית, שזה משהו שהוא מדהים. אבל כל האפר הזה שהוואקף המוסלמי, ההקדש, חפר וזרק החוצה, קיבלנו אישור להביא אותו לכאן. בשלב הראשוני, ככה מיינו אותו עם מתנדבים, ולפני 3 או 4 שנים החלטנו לעשות את זה משהו קצת יותר חינוכי, יותר ערכי. היום מגיעים לפה כ-35-40 אלף מבקרים בשנה. מבתי ספר, יש איזה בתי ספר של כיתות A, Z, ו-U שעוברים, חובה לעבור כאן, עוברים הרצאה מאוד משמעותית על ירושלים, על חשיבות ירושלים, והיום יום ירושלים, ואחר כך נכנסים פנימה לסנן. בסדר, אמרתי, 40 אלף מבקרים בשנה בערך, כ-250 אלף מבקרים כבר ביקרו כאן, זה אתר ארכיאולוגיה מתויר ביותר. היית? נהנת? ספרי לחברים. אנחנו ככה במחירים עממיים, אבל לא ניכנס לפרטים, וזה אומר לכם מה מוצאים כאן, שבגלל זה הגעתם. אמרנו 4,000 שנה, בואו נחזור 4,000 שנה, ככה נעשה את זה מהר. חרפושית, לא סתם קוראים לזה חרפושית, תראו איך זה נראה, לא אומר לכם פושית, אנחנו מכירים. קמיה בעצם, יש פה כתב רוגלי, כתב מצרי, קדום מאוד, 4,000 שנה, זה מה שנמצא. משהו שהוא נתן לנו אינדיקציה קצת על מה התנהלך כאן, תקופת האבות. בואו נלך בית ראשון, שימו לב לבית ראשון. ראש חץ, לא סתם אומרים שהפרסים הם קמצנים, ראש חץ איראני. עכשיו למה זה אומר לי קמצנים? מאוד היה נדיר למצוא ראשי חץ כאלה. מסתבר שהאיראנים היו יורים את החצים והולכים לאסוף אותם אחר כך. אז תדעו, החץ הזה השתתף בחורבן הבית הראשון. יכול להיות שהוא הרג יהודי, הוא גירש בטוח יהודים. בואו נראה לכם תגלית מדהימה של בית ראשון, תגלית שבעצם עזרה לנו להבין ולהכשיר את המקום הזה ברמה עולמית. את המילה בולה, מישהו שמע את המילה בולה? חותמות. חותמות מהמילה בול, לא סתם קוראים לזה בולה, שהמלך או מישהו חשוב היה כותב מכתב, מגלגל אותו על הקלף עם פפירוס, קושר את הסרט, שם את ההטבעה של החמר ושם בעצם את החותמת שלו למי שלח את המכתב. שהבולה הזאת מגיעה ליעדה, המכתב מגיע ליעדו, הגיע אליי, האם הבולה שבורה? מה זה אומר? מישהו פתח אותה, אוי ואבוי. אם הבולה סגורה, המכתב הגיע ליעדו כמו שצריך. כשמצאנו את הבולה הזאת מאוד התעניינו. למה? כי ראינו פה באות... כתב עברי קדום, 2,800 שנה, 2,700 שנה, למד יוד אי וו, ליהו, כבר צלצל לנו פה משהו, כי מצאנו עד אז המון בולות, אבל לא בעברית.
למטה א' ממרש אמר, מרוקאי, לא סתם. ליהו אמר, הלכנו ובדקנו. בספר, יש פה כהנים? 10% חייב להיות. שברתי את הסטטיסטיקה. לא, תרימו שמישהו ירים סתם שאני... או, יופי, יש כהנים, יפה מאוד. הסבא של סבא של סבא. אם נלך לספר ירמיהו, אז יש לנו במשמרת ה-16, כהנים היו עושים משמרות. בספר ירמיהו מצוין לנו גאליהו בן אימר, כהן גדול בבית המקדש. זה אותו גאליהו, חבר'ה, תחשבו איזה דבר זה. נתן לנו המון דברים. קודם כל, יד יהודית נגע בדבר הזה לפני 2,700 שנה. דבר שני, זו תעודת הזהות שלו. תחשבו שלכם פה נופל תעודת זהות, ועוד 2,000 שנה מישהו מוצא אותה, רואה מספר, רואה תמונה, פרימיטיבית, תמונה. זה תעודת הזהות. עכשיו, מה זה נתן לנו? עד אז דיברו שיש עבודת כהנים ולוויים בבית המקדש, אבל פה יש לנו הוכחה חותכת. תמיד בספר ירמיהו קראנו על גאליהו, על משפחת בן אימר. הנה, תעודת הזהות שלו, אפר של הר הבית, מבית המקדש, עבודת כהנים, מתחבר לנו. הייתה לנו הוכחה מדעית חותכת שהייתה עבודת כהנים בבית מקדש. מדהים. זה התגלה באפר שזה סונן? באפר, כל מה שאני מראה לכם נמצא פה, במקום הזה, כאן, על המסננות האלה. אפשר להעמיך את הווליום קצת? אפשר, מה שאתה רוצה. בבקשה. ככה זה בסדר. עוד יותר, ככה זה מצוין. יופי. אני מתרגש פשוט, אני מדבר בקול רם. בואו נתקדם. בית שני, בית ראשון לא היו מטבעות, בית שני, תראו משהו מאוד יפה. איך קוראים לרשע בחנוכה? אנטיוכוס. הנה, מטבע של אנטיוכוס. שימו לב, אם תסתכלו קרוב, אף, כתר, עיניים, זה אנטיוכוס. דרך אגב, נמצא פה במקרה בחנוכה לפני 4 שנים בערך. אנטיוכוס הרשע. 2 שקל החדש, מכירים את המטבע החדש? מאיפה בנק ישראל לקח את הרעיון? מטבע חשמונאי, רימוני השפע. מכאן, לפני 2,000 שנה, זה הרעיון. בואו נראה לכם עוד תגלית שאני מאוד אוהב מבית שני. היא לא פחות חשובה מהתגלית של בית ראשון, מהבולה. אתם מכירים את השם? כשאנחנו מצאנו את זה, היה כתוב פה חירות ישראל א'. חירות ישראל, ישר הארכיאולוגים קפצו ואמרו, מטבע מחצית השקל. מכירים? מה היה התפקיד של מטבע מחצית השקל לאורך הדורות? 2 דברים. 1, מפקד. 2, תרומות ומעשרות. יפה, היינו מבסוטים. מצאנו מטבע מאוד חשוב, בית שני, ילד בן 15 מנווה דניאל, הרים אותו, לקח לנו איזה חודשיים לנקות אותו, מאוד יפה. אבל האלף שיגע אותנו. מה זה האלף הזאת? אז בואו אני אעזור לכם בליווי מודרך. בית ראשון, בית שני חרב בשנת 70. מה היה לפני החורבן? מרד. מה זה האלף? שנה ראשונה למרד. תחשבו, היה חורבן, היה בלגן, מה עשו היהודים? קודם כל הוציאו מטבע, להראות עצמאות. אנחנו נראה עצמאות, לא צריכים את הרומאים. איזה מטבע הם בחרו להוציא? היה מלא מטבעות. בחרו להוציא מטבע של מפקד ותרומות ומעשרות. קודם כל, לספור את היהודים כל שנה, לראות כמה נשארנו בחיים. דבר שני, יש זקנים, יש עייפים, יש מסכנים, יש מלחמה, יש חורבן. מטבע מחצית השקל, נתרום קצת לעניים, 0.5 שקל בבית המקדש. זה המטבע שהם הוציאו. מדהים. מצאנו גם שנה שנייה, מצאנו שנה שלישית, מצאנו שנה רביעית, מצאנו שנה חמישית, שנה שישית כבר לא מצאנו. למה? לא היה. נכון. שקטה הארץ, הרומאים ישבו פה 100 שנה, 200 שנה של שקט, ושימם להם לעמדות שמירה, הם בעיקר הקימו עמדות שמירה כי הם פחדו שהיהודים יחזרו. הם זכרו מה קרה בין בית ראשון לבית שני. מה עשו בעמדות שמירה? קוביות. המציאו משחקים, שיחקו. ממש. זה הקוביות כמו שלנו, שנאב, מעצם. איזה מספרים יש לנו בכל קוביה? 6, 1, 2. 1 עד 6, נכון, אז מצאנו המון קוביות כאלה. מצאנו אבל כמה קוביות של 2, 4, 6. מה זה אומר? זה מפוסק, הנה עוד סטטיסטיקה. זה פסיפס. אז הנה, אם אני אשאל את הילדים, מה הילדים יגידו, מה זה? פסיפס, לא? אז מבוגרים תמיד אומרים לי, זה אין סטטיסטיקה שאנחנו עושים פה, מבוגרים תמיד אומרים לי רמאים. ילדים אומרים לי, יש משחק כזה. זה ההבדל בינינו גם בחיים, בין התמימות לרציונליות. זה גם וגם, היה משחק כזה, זה גם קובייה של רמאים. ושימו לב למשפט מאוד יפה שגילינו, יש משפט במשנה של אותה תקופה שאומר, המשחק בקובייה, תעשו לנו, חבר'ה, אני השתמשתי במשפט הזה, מי שהייתי בן 10, שהגעתי לפה, גיליתי מאיפה נולד. כשמצאנו את הקוביות האלה ובדקנו, אז גילינו שאם זה משחק של רומאים, ואני יהודי ואני כבר משחק במשחק, זה אומר שאני חבר של הרומאים. כבר משהו לא בסדר. אם יש פה קובייה של שקרנים, אני רמאי. אם זה הימורים, אני בכלל לא כשיר לתת עדות בבית משפט, כי אני שקרן, רמאי, חבר של רומאי. פה נולד, חבר'ה, לפני המון שנים. 1,800 שנה, המשחק בקובייה, פסול לעדות. הנה ההוכחה לזה. מדהים.
בואו נראה עוד כמה דברים מעניינים. צלבנים, בואו תראו תקופת הצלבנים, מטבעות, המון מטבעות. הנה, מגדל דוד לפני 800 שנה, ככה הצלבנים שמו אותו על המטבע. הנה, דברים שנשים מאוד אוהבות, תכשיטים מכל הסוגים, מכל המינים, כל מיני חותמות, אוטומנים, סמל של עיר דוד שנמצא כאן, ושימו לב, חיל הרפואה האוסטרלי, גם פה נמצא, והשתגענו איך נמצא חיל הרפואה האוסטרלי. יש רעיון? הקשישים פה יגידו לנו, הם היו שם בערך חיילים, חבר'ה, בדרך לאלנבי. קודם כל, אוסטרליה זה אימפריה בארץ ישראל, לא יודע אם אתם מכירים. בית הקברות האוסטרלי בבאר שבע, יש להם המון המון דברים, אז הם היו שלושה ימים בירושלים בדרך לאלנבי, מלחמת העולם השנייה. הראשונה. זה? לא יודעים מאיזה תקופה זה, אבל זה לא כל כך. הם היו חלק מהכוח האנגלי. נכון. וכנראה איזה רופא נפל לו, קיבל שבת, לא יודע מה קרה. מצאנו את זה גם כן. יחידות האנזק. החרוזים האלה באמת צבעוניים. החרוזים האלה, כמו שאתה רואה, זה ככה זה נראה. דר, אם הפנינה, משהו מאוד אדיר ויקר, זה של עשירים, גם נמצא פה בכמויות. ואם אני אפתח לכם פה עוד מלא דברים, אז ראשי חץ, צלבניים מכל הסוגים, כל שנה יש לנו מלא ראשי חץ. צלמיות, הנה, עוד צפחות, כל הדברים האלה נמצאים כאן. פה אנחנו ככה מקבלים את התיירים, את המבקרים, את הילדים, ומראים להם את הדבר הזה, מלמדים אותם את החשיבות. נכנסים פנימה, ואז שעה וחצי עובדים, ומסננים, ובודקים, ורואים. ולא מוצאים כלום. אין דבר כזה. אני יכול להגיד לכם שהייתה פה קבוצה, ממש לפני, כל שעה יש פה קבוצה. ברגע שמישהו מוצא משהו מאותו יום, יש צלחת שם, ודמוני כתוב שולחן תצוגה. שולחן הזה בנוי מהתנ"ך ועד התש"ח. כל הדברים שנמצאו פה מהתקופות האלה. הדברים המיוחדים או שחוזרים על עצמם. שילד מוצא משהו מאוד מעניין. בנים כמו חמש הבנים. נכון, פסיפסים, בבקשה. כל מיני פסיפסים כאלה. זה למשל אמיתי. כיפת הסלע לפני 100 שנה החליפו אותה. הנה, זה אהב טהור דרך אגב. אנחנו מוצאים עוד עדיין. מלא פסיפסים כאלה. מכל הסוגים, מכל המינים. כשילד מוצא פסיפס כזה או משהו מאוד יפה, אני שולח אותו לשולחן תצוגה. אחד, תנסה אתה לבחור מאיזה תקופה והוא ימצא. שניים, יש שם תמיד צלחת שרק אותה קבוצה שעובדת באותו רגע יש לה את זה. למה הצלחת חשובה? אחרי שהם עובדים שעה וחצי ומסיימים לעבוד, אני לוקח אותם לסיכום. בסיכום אני עובר על הצלחת שהקבוצה מצאה. מטבעות, חרסים, בולות, מה שאתם לא רוצים. עוברים על הכל, מסבירים להם איזה תקופה, איך מזהים. מבחינה ארכיאולוגית, חשיבות. עצמות דגים אנחנו מוצאים הרבה. יש איזשהו משהו מאוד יפה, ואני נותן להם תעודה. אפשר בעברית, אפשר באנגלית, ובתעודה יש לנו משפט שאנחנו מאוד אוהבים. אם הייתם עובדים, הייתי אומר לכם, תפחו את הידיים וכולם הופכים, ואז יש טיפה אפר וקצת טיפה נרטבים, לא מתלכלכים, אפשר לבוא גם במיטב המחלצות. ואני אומר לה, תסתכלו, ואז המשפט אומר, כי רצו אבניך, עבדיך את אבניה ואת עפרה יכוננו. זה מה שעשינו, שמנו עוד איזה מסמר בבניין ירושלים, כי הפרויקט הזה, צריך להבין, הוא משמעותי לחקר ירושלים. פרופסור גבי ברקאי, כל אבן כאן, כאילו לקחת לו אותה מהבית והוא בונה, הוא ממש בונה, וחשוב לו לדעת כל אבן מאיפה היא באה, מאיזה תקופה ולמה זה חשוב. שאלות. יש אישוש לדברים האלה. ראיתי אותך פה. פעם. נכון. יש אישוש לדברים האלה, גם אז שאלתי שאלות? לא זוכר, אני רק זוכר. יש לי עניין של זיכרון. יש אישוש לדברים האלה במקומות אחרים בארץ שנפצעו דברים דומים? בוודאי, יש לנו את הורדוס. כי אז באמת אתה יותר יכול להיות בטוח בדברים האלה. ארכיאולוגיה זה תמיד השוואה למקומות אחרים. יש לנו את הורדוס, חבר'ה, הורדוס, בואו נראה איפה הורדוס שלנו. נראה לי שפה, לא עוד אחד. הורדוס, פה, הנה, מצאנו אותו, הורדוס. מכירים את הורדוס? הנה, בית שני. ואחד, רגע, יש לי עוד הורדוס אחד יותר יפה, צבעוני, בבקשה. הורדוס, מצאנו אותו, בית שני, אל תשכחו, עשה פה עבודה מדהימה, איך יודעים שזה הורדוס? מצדה, אורודיון, קיסריה, כל הדברים האלה, האופוסיקטילה, כל הפרסקאות, אנחנו מוצאים פה בכמויות אדירים, זה החלקים, זה הגודל. אנחנו עושים פה השוואה של סנטימטרים כדי שנוכל לדעת. זה לא קיר ענק, הייתי לא מזמן באורודיון, הראו לי קיר שלם. אני מוצא את הקיר שבור. זה מדהים לעשות את ההשוואה בין הורדוס. כל הצפחות האלה, אנחנו מוצאים אותן, בלחיש מצאנו אותן קצת. יודעים שהיה שם איזשהו מחסן של המלך. או כל מיני דברים מאוד מאוד מעניינים אנחנו מוצאים במקומות אחרים. ארכיאולוגיה היא תמיד השוואה למקום אחר. אתה יכול למצוא, נגיד מטבע מחצית השקל, יש רק בירושלים. שלוש כאלה נמצאו בירושלים, זהו, אין יותר. ראש חץ, אחד, אין הרבה. אז יש דברים שאתה לומד. כתב שם הוא בעברי? איפה? פה? די אמר. כתב עברי קדום. זה היה כתב, אני אראה אם אתם רוצים, אני אעשה לכם דף כזה מסודר, אנחנו עומדים לילדים.
לכתוב על התעודות השם שלהם בכתב עברי קדום. אין משחק כזה מאוד יפה. מה אתה רוצה לראות? בבקשה. קצת כאילו, כאילו... כן. כמה דברים. קודם כל, מה שנמצא כאן, אנחנו פחות קשורים לרשות העתיקות, בגלל שקיבלנו את האישור חפירה, מנתק אותנו מרשות העתיקות, וזה אדיר מצד אחד. מצד שני, עם האמא והאבא שלנו, כל שנה הם מאשרים אותנו. מה שאנחנו מוצאים כאן הולך למעבדה, יש לנו מעבדה בירושלים, ומעבדה פה בהר הצופים של ניקוי מטבעות, זה חומר מיוחד, שם חוקרים את הדברים. בשלב מסוים, חלק מהדברים עוברים למוזיאון, אם תלכו למוזיאון ישראל, שבוע שעבר במקרה מישהו שלח לי תמונה של מצגת של שמו ככה כמה מטבעות שנמצאו כאן עם הסברים מאוד מאוד יפים וגם מראים שזה נמצא כאן. מי שהיה במצגת של אורדוס שהיה לפני שנה במוזיאון ישראל, אז כל הרצפה עם האמבטיה שמה, כל הרצפה נמצאה פה. פרנקי, אחת הארכיאולוגיות שלנו, היא זאת שבנתה את זה שם ביחד עם האוצרים שעבדו על זה. זה הולך למוזיאונים או למחקר שלנו. יש גם עוד מקום שהולך לבית שמש, שם זה הדברים הגדולים יותר, יש שם את המשרדים של הרשות, את המחסן של הרשות, זה הולך לשם. כן. לא. עבדו בצורה אחרת, עבדו על זהב, לא זהב, או יותר נכון על משקל. הנה, יש כאלה דברים, תראה שמצאנו למשל, או נראה איפה זה, או זה, הנה. משקולות מימי בית ראשון. עבדו על המשקעות האלה, כל השכר היה במשקל, הוא לא היה במטבעות. דרך אגב, גם מחצית השקל, הנה, אתן לכם משהו שלא מזמן פרופסור גבי מרקח חשף בפנינו, שלא ידענו. רואים פה את הגולה הזאת באמצע? לא ידענו מה זה הגולה, לא מזמן... רגע, לא מזמן הביאו לפה את המטבע מחצית השקל הזה. עשינו ממנו איזה ריפליקה, רצינו לראות שזה טועם, הבאנו אותו לכאן, עשינו פה איזה יום עיון. אתה רואה שזה מלוכלך, זה באמת? אני ככה בתמימותי שאלתי, לא ידעתי, עובדים לא ידעו, שאלתי פרופסור גבי מרקאי, מה זה? הוא אמר לי, המטבע הוא הלך על משקל, משקל הכסף, זה כסף אמיתי. וברגע שבאו ושמו וראו שחסר טיפה, פה בחור הזה היו ממלאים את הכסף כדי שהמשקל יהיה שווה למטבע שהוא שייך לו. מדהים, לא ידעתי את זה. פה החור הזה, המעצבן הזה. אז גם בתקופת בית ראשון, הכל היה סחר חליפין לפי משקלים. לא היה מטבעות. מטבעות זה שלב שבא אחר כך. אבל מחצית השקל היה עוד מתקופת המדבר. נכון, אבל זה לא היה יהודי, קראנו לזה. בסדר? זה היה משהו אחר לגמרי, זה לא היה בארץ ישראל. מדברים על עולם אחר לגמרי של מושגים. בית ראשון כבית ראשון במדינת ישראל, אני מסיים, לא היה מטבעות. נכון, במצרים היה גם דברים אחרים, אבל אנחנו מדברים על בית ראשון ויהודי מה שנקרא. תודה רבה לכם, חבר'ה. כמה עוד עכשיו? יש לנו לפחות לעוד 5 שנים. כן, באמת, תודה רבה. הם מוזמנים לבוא לבקר. תגיד לי, פרופסור דוד עזרה לנו וקיימה איתנו, קיבלנו את ההסבר הזה. באמת, תודה רבה. בואי אליי בנפרד. אתם מזמינים ארכיאולוגים זרים כדי שבאמת...